היי כולם, סליחה שהשיער שלי רטוב, זה פשוט שבדיוק עכשיו סיימתי להתקלח, אז כאילו סורי. היום אני אעשה לכם את הסרטון מה בתיק שלי, אז הנה התיק שלי. כמו שאתם רואים, הוא מאוד קטן, קומפקטי, והמסקרה הזאת עלתה רק איזה 500 שקל, אז זה ממש זול ואני ממליצה לכם עליה. יואו, השיער שלי ממש מעצבן אותי היום. יואו, תראו איזה חמוד הכלב שלי, איזה חמוד הוא, סמיכי, סמיכי. זה חמוד, קוראים לו סמיכי. כל מה שאתן צריכות לעשות כדי לזכות בגיבוויי זה פשוט לעשות למטה לייק לסרטון, לעשות לי לייק בפייסבוק, להירשם לערוץ, לעקוב אחריי בטוויטר, לעקוב אחריי באינסטגרם. כמו שאתן רואות, לא התאפרתי היום כי ממש לא היה לי כוח, פשוט לא היה לי כוח. אני ישר קמתי מהמיטה ואני הייתי ממש יפה, אז לא שמתי שום דבר על הפנים שלי, וסורי גם שהרבה זמן לא העליתי סרטון, זה פשוט שלא היה לי זמן, באמת שלא היה לי זמן. אני ניסיתי לפנות דקה לצילום ולא הצלחתי, ואני פשוט כל כך עסוקה. ואני מאוד אוהבת את הגומייה הזאת, סורי, פשוט הפלאפון שלי רוטט. הלו, לא אכפת לי שתפס אותך מחבל, אני באמצע סרטון. הסרטון הזה הוא ממש לא ספונסר, אבל כל המוצרים בסרטון הזה הם מדוקטור פישר, זה בדוק. ככה אני נראית בלי איפור, אני יודעת, בלי איפור זה לא נראה טוב עליי, אבל אין מה לעשות, ככה אני נראית בלי איפור. היי בנות, אז כבר מלא זמן שלא עשיתי סרטון קניות, עברו כבר יומיים ועשיתי קניות, אז זה יהיה סרטון קניות. קניתי רק 50 בגדים, שזה ממש ממש כלום, רק 50 בגדים, אז בואו נתחיל. כל הפרטים יהיו בתיבת המידע למטה, אז לפני שאתם שואלים שאלות או מגיבים, קודם כל תקראו מה שכתוב בתיבת המידע כאן מתחת לסרטון, בסדר? וכמו שאתן רואות, מה שאני בעצם עומדת לעשות זה להניח בצד הזה את אותה צללית שחורה על כל גלגל העין. כמו שאתן רואות, כמעט ולא ניתן להבחין באיפור הזה, משום שזה לוק מאוד מאוד טבעי ועדין. והנה בעצם המראה הסופי. ואני מאוד אוהבת אותה, אני מסתרת שיש רעש בחוץ, זה פשוט שהשכן שלי דוקר עכשיו מישהי, אז אל תתייחסו. אז היום אני אעשה לכם את הבויפרנד טאג. חבר שלי לא יכל להגיע היום, אז אני אראה לכם תמונה שלו. הנה חבר שלי, הוא הצטלם יחד עם חברים שלו. סבתא תהי בשקט! אל תתייחסו, סבתא שלי כבר שם מנסה לעלות במדרגות ולא מצליחה. אני מקווה שיהיה לכם יום נפלא, ביי!